טוב, יאללה, הגענו לשולחן עורך. יאללה, ילדים, למי אני שמה גפילטה? אמא, כמה עוד נשאר להגדה? מה קרה לך, שרה? יש לנו עוד הרבה. צפון, ברך, הלל, נרצה. בואי, בואי, תאכלי גפילטה. תודה לאל שהגענו לשולחן עורך, כבר לא חשבתי שזה יסתיים. יאללה, ילדים, תעבירו לי את האגדות, עכשיו אוכלים. מה זה, אמא, אבל זה אמצע הספר. לא ליבליבון, אנחנו מסיימים בשולחן עורך, בסדר? או, עכשיו יש מצווי על נטילת ידיים. קדימה, רבויס, בוא. טוב, עכשיו אמורים ליטול ידיים. טוב, יאללה, נטלנו. מצאתי את האפיקומן! קיבלתי דיסק של מרדכי בן דוד! אקשיב לו בצאת החג! מצאתי! 50 שקל? לא, נהייתם קמצנים השנה, מה נסגר? אמא, עכשיו שסיימנו, מה עושים? קחי את אסתר, מרים ורבקה לחדר, תראי להם איפה את, הודיה ורחל ישנות. מחר יש תפילה בבוקר, אולי כדאי שתלכו כבר לישון. בואי, הודיה. לבליבון, אולי עכשיו אחרי שסיימנו לאכול תשבי עם דוד יעקב, תספרי לו על הפרויקט שעשית לבית ספר. מה, נמצאתם סיבה, דיברנו על זה. אני יכולה את המפתחות לאוטו? קחי. תודה. ביי, דוד יעקב.